פני העולם. בחלומות הפכו כל רעיון למושלם. הם דמיינו וחשבו ומצאו וגילו תפוח שנפל וגם איך מסתובב הגלגל. הם גם ניסו למדוד את השעה והזמן כדי לשמח יש אישה וילד קטן. אור החיים התרחב ונפתח ושינה את בני האנושות לכל בני האדם. הממציאים גילו מנוף חזק ומיוחד שבזכותו כדור הארץ שר ורקד. עצם דומה ומתעורר ומולד ונשם, דיבר בטלפון וטס באווירון למעלה ולמעלה. זה אחר זה נגשימו לנו עוד חלומות, בדמיונם יפליגו יגלו עולמות. הממציאים, הממציאים. אשי, כואב לי הראש. השיגרון שלי תוקף שוב. זו ודאי הלחות או הגיל. כן, ילדים, אנחנו לא במיטבנו היום. כן, הראש שלי כואב. כששיחקתי טניס, סובבתי את הקרסול. היד שלי. יצאת בערב בלי סוודר. לך יש כאב בטן כי אכלת בלי סוף. כן, אלה החיים. משחר ההיסטוריה לאנשים יש כאבי ראש, מחושים, פגיעות וכל מיני דברים. בעבר לא ידענו איך להירפא, והאנשים חיו הרבה פחות זמן. למשל, בפרה-היסטוריה. יש לי פה כאב והוא לא עובר. מה לעשות? נשאל את איש הקסמים, הוא תמיד יודע מה לעשות. מחשב! מה יש? אני בא, מה אתה רוצה? זה כואב? כשאתה מכה. בסדר, הפסקתי. כואב? כן. כן, אני מזהה בעיה קטנה בגולגולת. מה? הגולגולת, יש לך כאב ראש. תודה, את זה כבר ידעתי. תוכל לרפא אותי? או, כן, בקלות. אה? מה אתה הולך לעשות? היי, חכה! אל תדאג, אין לך מה לדאוג. נתחיל בתספורת. ואז? זה כואב כאן? או כאן? שם למעלה. שם או שם? אולי תחליט כבר? יש לך חיות קטנות בתוך הראש, לכן כואב לך. אני אוציא אותן. אבל איך? חור קטן. זה רעיון טוב? מי כאן רופא האליל? כנראה אתה. אז אלה הוראות הרופא. זה חור נחמד. עוד כואב? עכשיו כואב במקום של החור. נו, אין עוד כאב ראש. נרפאת. להתראות. כך נראתה הרפואה בעבר. וחור קטן באמת מרפא כאב ראש? רק לפעמים. כשאתה חושב שאתה בריא, אתה נהיה בריא. עוד כואב לך? או, לא! הרפואה תמיד היה קצת קסם.
בסין השתמשו בדיקור במחתים. זה טיפול על ידי נעיצת מחתים קטנות באור. בבבל הם נועצו בכוכבים. במצרים הרופאים היו הכהנים. הגישה המדעית לרפואה התחילה ביוון העתיקה. הנציג המהולל ביותר שלה היה היפוקרטס. הוא ייסד בית חולים ובית ספר לרפואה באי קוס. הוא היה הראשון שהשתמש באבחנות קליניות. שימו לב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. עכשיו נקשיב ללב שלו. קרבו את האוזן לחזה שלו. תשמעו קול כמו של ארנק אור נפתח ונסגר. נכון, כמו תחינה של משהו. כן, הלכה ממלאת את ריאותיו. צריך לשמור שיהיה לו חם עד שיגיב. תביאו קדים עם מים חמים. בוקר טוב, היפוקרטס. בעיות עם הזרוע? כן, אתמול הרמתי סלע. אני רואה, כן, היא יצאה מהמקום. בוא הנה. שב. עליי לומר לך שזה יכאב, אבל אחר כך תרגיש טוב. עצמות הזרוע והכתף זזו ממקומן. זה לא רציני, אבל אסור להזניח זאת. צריך לשים אותן במקום. הבחינו, כשהפנים צהובים והכבד קשה, כאב הבטן הוא בעצם כאבתי. ספר לי, מה אכלת בזמן האחרון? בוא נראה. ובכן, ביום של האולימפיאדה אכלתי חזיר. שלם? כן, קטן. למחרת נקניקיות בצהריים, ירח של עגל בלילה, ואתמול עוף בגריל, מנה יפה של עוף. אני מבין. גוף האדם מורכב מדם, לך, מרה צהובה ושחורה. האדם בריא כאשר האיזון בין המרכיבים נשמר. המרכיבים האלה שווים לארבעת יסודות העולם. אדמה, מים, אוויר ואש. ובכן, אתה אוכל יותר מדי והמרות שלך לא מאוזנות. אני יכול לרפא אותך, אבל אתה חייב לבצע את ההוראות. ראשית נטהר אותך. שתה את התערובת הזאת של מים, דבש וחומץ במשך שלושה ימים. כך גופך לא יתייבש, אך גם לא יתמלא מדי. עכשיו, אקיז ממך קצת דם כדי לחסל את המרה השחורה. ילדיי, בחרתם במקצוע הרפואה, האצילים מכל המקצועות. עכשיו כל אחד יישבע. אריסטון, אני נשבע באפולו שלפי כוחי ויכולתי, אמלא את החובה הבאה. אטפל בחולים לטובתם הם לפי כושר השיפוט שלי, ואמנע מכל נזק או חוסר צדק. כל מה שהחולה יגלה יישמר בסוד. אבצע את אומנותי בכל לטום והתואר שתמונים בי, בכל בית שאליו אבוא. איך זה נשמע? עד היום, אחרי כ-2500 שנה, כל הרופאים נשבעים כך. המדע המודרני כמובן פיתח את הרפואה עד מאוד, אבל העקרונות הבסיסיים של היפוקרטס נשארו תקפים עד היום. נו, ילדים, איך אתם מרגישים? מישהו צריך קצת תשומת לב? לא, היד כבר זזה. כאב הראש שלי חלף. וגם הצינון. אני רץ כמו איילה. ואתה? מה בנוגע לטיהור קטן? לא, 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 אני בסדר, אבל לא אכפת לי לאכול. עוד יש לו חום. התרופות שלנו לא עוזרות למחלה שלך. אנחנו לא יודעים איך לרפא אותך, הקיסר? טיפשים חידלי מס. מרקוס, מצא לי רופא אחר. שמעתי על רופא שבא מפרגמון. שמו גלנוס. הוא לא טוב. שמעתי שהרופא הזה יודע לטפל רק בגלדיאטורים. אומרים שיש לו כישרון גדול. הביא אותו אליי. נו, אינך בודק את הדופק?
אין צורך, אני יודע בדיוק איך לטפל בך. הוא סתם מקשקש, הוא מתחזה! בסדר, גלנוס, דבר אליי. אכלת יותר מדי ובחרת במזון גרוע. לאדם פשוט הייתי מציע לשתות תערובת של פלפל ויין. אבל אתה הקיסר. נו, אז? אז אשים לך פלסטר על הבטן. זה ירגיע אותך קצת. בוא לראות אותנו מחר. מרקוס, הווה לי קצת פלפל ויין, כמו שהוא אמר. ברכות, גלנוס, התרופה שלך מצוינת, חזרתי לעצמי. הייתי בטוח שהפלסטר שלי יפעל. במיוחד אם, כמו שאני חושד, קיסר, הוספת מנה של פלפל ויין. גלנוס יהיה עשיר ומפורסם. מחקריו יגלו לו את מערכת העצבים ואת המוח, שלדעתו היה משכן הנפש הטבעית. הוא חשב שהכבד הוא המחסן שבו המזון נהפך לדם. החיבורים הרבים שכתב ישפיעו גם אחרי 1,000 שנים. במשך המאות שיבואו, האנושות תסבול ממחלות מדבקות, כשהקטלנית מכולן מגיעה לאירופה במאה ה-14. תבלינים, משי, אבנים יקרות, ישר מהמזרח! כשנחזור לאיטליה שלנו נהיה עשירים. זאת קפה, מחסן האוצר של הסחורה האיטלקית. נתקוף את העיר, ואז נתעשר, אתה ואני. כן, אבל לא תשכח להתחלק איתי, נכון? לא, מה לא. הנה אני נשבע לך. מחר נתקוף כולנו יחד. הם לא יתנגדו עוד הרבה זמן. אנשינו חולים, כולם נהיים שחורים, ויש להם בועות כאלה. כמה, לא זזים כלל. אין לנו די אנשים לכבוש את העיר. בואו נחזור. בסדר, נחזור. אבל נשאיר להם מזכרת קטנה, משהו טוב. אתם שם, בואו הנה. שימו את הגופות האלה במרגמות וזרקו אותן לתוך העיר. זאת המגפה! מגפה. השד השחור! חייבים לברוח! כמה שבועות אחר כך, כשהגיעה הספינה לאיטליה, כמעט כולם מתו. המגפה התפשטה בכל אירופה. באביליון בצרפת, האפיפיור. מיליוני מתים באיטליה, בבריטניה ובממלכת דנמרק, ואין מרפא. אמונה בני, זו ישועתנו היחידה. מסע צליינים לרומא, זה מה שדרוש. מיליוני צליינים עושים את דרכם לרומא למות. כן, אלה היו שנים איומות. היו מלחמות, רעב, no. מגפות. ומה היה הטיפול? יש לך חום, הקזה. יש לך חום, זקוק לטיהור. יש לך חום, חוקן. נכון, חוקן, הקזות, טיהורים, אלה היו צורות הריפוי. אך כל זה השתנה. עם בוא הרנסנס, אז חיפשו הבנה טובה יותר של מנגנון גוף האדם. ליאונרדו דה וינצ'י עשה רישומים אנטומיים מדויקים, וזליוס פרסם ספר מצוין על אנטומיה וניסה לתקן את הטעויות שעשה גלנוס. כתמיד קמה צעקה ציבורית והתנגדות, ואז הופיע אמברואז פארה, אדם מדהים בעל יהוד. אמברואז, אמברואז, איפה אתה? הנה אני. אתה מוכן לטעטע את הרצפה? רואה, היא לא נקייה. כן, אבא. מהר! בוא! הרופא השכן צריך את הגלב!
השגרה הרגילה. עלוקות, הקזת דם. וזה ירפא את החולה? זה מה שחושב הרופא. הלוואי שהייתי רופא. אמברואז המסכן. אין לך השכלה. אתה לא יודע יוונית ולטינית. צריך לדבר לטינית כדי לרפא? צריך לטינית כדי ללמוד את שמות החלקים בגוף ואת שמות המחלות. לא, אמברואז, אתה תהיה פועל. עוזר טבח. באמת? כן, למה לא? כבר מצאתי לך עבודה, זה סגור. אבל אני רוצה להיות רופא ולרפא אנשים. כן, בני, אבל אי אפשר. זה לא מקצוע לעניים כמונו. איפה נמצא פול? פול פרה? שם במסדרון השני משמאל. טריסר כוסות רוח, אתה מבין? כן, דוקטור, טריסר כוסות רוח. או, אמברואז, אחי הקטן, מה אתה עושה כאן? חשבתי שאתה עוזר טבח באנרג'ה. אהה, ברחתי, לא רוצה להיות שם, אני רוצה להיות רופא. אבל אתה יודע שזה בלתי אפשרי. אתה לא יודע יוונית או לטינית. אז זה יהיה גלב מנתח כמוך. חכה, אני צריך לשים כוסות רוח. כן, כדאי, ולא אקבל אפיסטקסיס, זה מה שאמר הרופא. מה זה אפיסטקסיס? זה דימום באף. רואה? בלי לטינית אתה לא יכול להיות רופא. נראה לי שאני יכול לרפא דימום באף. בלי לדעת איך הרומאים קראו לו. אפיסטקסיס. אני אסתדר, פול. פול? ובכן, נערי, אתה רוצה להיות גלב מנתח. טוב, לשם התחלה תהיה עוזר אחות, ואז נראה. אתה רואה? כשאתה מרוקן מורסה, אתה עושה חתך חד בתנועה אחת. זו מורסה, אמברואז, ואתה תפתח אותה. ותוציא את כל המוגלה. היא זו שמרעילה את הגוף. אתה מוכשר. ואני מעניק לך את התעודה של גלב מנתח ראשי. מה תעשה עכשיו? לפני יומיים התנדבתי לצבא של מרשל מונז'אן, שמתכנן לצאת לקרב בפידמונט, פרופסור קורטין. אטפל בפצועים, וזה ייתן לי ניסיון מעשי. יפה, בחור, בהצלחה. כשתחזור, בוא לראות אותי. אתה יודע, קנה האש הוא פשוט המצאה סתנית. הוא גורם פצעים איומים. הוא רעילים מאוד. רעילים. אנחנו מטפלים בהם בזה. שמן רותח, מאוד מכאיב. אי אפשר למצוא משהו פחות אכזרי? לא. לא! אוף, עוד פצועים! צריך שמן רותח! אין עוד שמן רותח! אין, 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 אין! אני לא יכול להמשיך היום, אני הולך! תודה, חבר. אתה לא מתכוון לרפא אותי? תיתן לי למות כמו אח בראש. ארפא אותך, חכה רגע. איך תרפא אותו? אין עוד שמן, אז החלטתי להכין תערובת. חייבים להציל אותם. תערובת? אשים שמן ורדים מאוד עדין, אוסיף טרפנטין לניקוי, וחלמון ביצה, זהו זה. חלמון? כן, הוא יאבד את התערובת ויקל את המריחה שלה. ואם זה לא יעבוד? נחכה ונראה. איך זה ירפא אותי? זה לא שמן רותח. תן לי הזדמנות. מה? למה אתה ער? מהר, בוא נראה את הפצועים. אוי, אני בוער, כואב לי. זה מודלק. זה השמן הרותח. נטפל בך. בך טיפלתי במשחה שלי. אתה מרגיש טוב יותר? כן, כבר לא כואב לי. רואה? צריך תמיד לחפש, לבדוק, להשוות. בוא נלך למצוא עוד ביצים. הנה, שמן ורדים, חלמון, טרפנטין, מוכנים. מה אתה עומד לעשות?
לנקות את הפצעים שטופלו בשמן ולטפל בהם בדרך שלי. מה? היי, אסור לנו. תמיד מותר לנו להקל את הכאבים. זו עבודתנו. מה אתם עושים? אנחנו מטפלים בהם, אבל בדרך יותר עדינה ויעילה. יותר יעילה? אין דבר יעיל יותר משמן רותח. החיילים סובלים בלי סיבה מהטיפול. הם רגילים לזה, הם חיילים. חלמון? תבדין? יש גם קצת שמן ורדים. זה חוסר ציות. אני אדאג שתולקה ושתושלח לכלא. מה קורה כאן? המפקד, האנשים האלה לא צייתו לי. ציוויתי במפורש לטפל בחולים בשמן רותח, והם ימצאו משחה, ועכשיו החולים ימותו. אני מרגיש לא רע, המפקד. מחר אני חוזר לשדה הקרב. מי אחראי לזה? זהו. כן, המפקד, מלאי השמן נגמר. אז הכנתי משחה בעצמי ומרחתי אותה על הפצעים. טוב מאוד, מה שמך? אמברואז פרה. טוב, פרה, עשית את הדבר הנכון וריפאת אותם. אני רק מטפל, אלוהים מרפא. אני מעלה אותך לדרגת גלב מנתח בכיר של המחנה. מה? אבל אני הבכיר, אדוני. הוא סרב פקודה, הוא צריך להיענש. אתה תהיה העוזר. ועכשיו הלאה, פרה ייתן לך פקודות. כשלחייל יש קטיעה, אנחנו צורבים אותה בברזל מלובן. זה לא אנושי. כן, ולא הוא יאבד את כל הדם. הדם זורם בעורקים בגודל הזה. ואפשר בקלות לתפור אותם. לתפור אותם? אתה צוחק, אמברואז. לא, כבר עשיתי את זה. מה? העזת לעשות את זה לאדם? הרגל של הכלב הזה עפה מפצצה. רחצתי את הגדם ותפרתי את הפצע. ולא צרבת אותו? אולי נעשה ניסיון. עבודה טובה, דוקטור. הרגל לא כואבת לי עוד. אני לא רופא, ידידי. לא, אני גלב מנתח. נו, לדעתי אתה רופא טוב יותר מכל האחרים. יש לי רעיון. טוב, עמוד. אתה חושב שאני... עכשיו תן לי את הקביים שלך. אתה בטוח? אני לא מאמין! זה נכון? אני צועד לבד? דוקטור, עשית נס. זה נס אמיתי. אני הולך להראות רק לכולם. רק רגע, שב. יש לי עוד רעיון. בחיי, זה לא יאמן. מה? יכולתי להישבע שקטעו לו את הרגל לא מזמן. עכשיו אני צולע. אמברואז, שמעתי דברים נפלאים על עבודתך. אתה רוצה לחזור לעבוד כאן? כן, בהחלט, אדוני. יש עוד כל כך הרבה דברים ללמוד. פרה השתווה במהרה לגדולים ביותר. חלוץ ברפואה ניסיונית. מלטח מוכשר. הוא רצה לחלוק את הידע שלו עם כולם. זה בלתי נסבל. הגלב הזה. אמברואז פרה. פרסם עכשיו ספר מלומד. בצרפתית, לא בלטינית. עוד מעט כל אחד יטען שהוא מבין ברפואה. זה אלבון למקצוע שלנו. גורמליין צודק. נכון. זו שערורייה. והוא מעז לטעון שצריך לתפור עורקי דם. כבר 500 שנה אנחנו צורבים בהצלחה. חייבים לפעול. נכון, נטבע אותו. ומה הייתה התוצאה של הסערה הזאת? אמברואז. אתה המנתח האישי של המלך הנרי. אתה קולט מנער מטבח למנתח המלך. כן, אמברואז התפרסם במהרה, והוא גילה עוד הרבה הרבה תגליות, למשל חיטוי, לפני שידע האדם על קיום החיידקים. הוא היה באמת אבי הרפואה המודרנית.
כמה עשורים לאחר מותו של פרה, עוד רופא גדול הרווי גילה איך הדם זורם. אבל כמו תמיד, היו גם טיפשים בדרך הקדמה. רבותיי, זרם הדם שהרווי מדבר עליו הוא מגוחך. זה פרדוקסלי, חסר תועלת לרפואה, שגוי, בלתי אפשרי, בלתי נתפס, אבסורדי, ואפילו אמר מזיק לאדם. הרופא המלומד שאמר עכשיו את המשפט המפורסם הזה נקרא גיפתה. הוא היה לא פחות מדקן הפקולטה לרפואה של פריס בימים ההם. והנה שוב יש לנו הוכחה שלא קל להיות מגלה.